שלום לכולם, חכה עוד איזה 2 דקות שאנשים יצטרפו, לא כולם דייקנים כמונו. חכה עוד איזה 2-3 דקות ככה, ואז נתחיל, בסדר? שומעים אותי טוב בינתיים? פידבק מהקהל? שומעים מצוין. יופי, שמח לשמוע. עוד דקה אחת נצא לדרך.
טוב, נראה לי שנתחיל כבר. מי שירצה יצטרף אחרי זה. אה, קודם כל, אני חושב שדבר ראשון, אני אתן את הבמה לגיא גלנטי, הוא מנהל קבוצת יזמים עבור יזמים בפייסבוק, שמשם הגעתם גם. שלום גיא. היי תמיר, וואלה, ערב טוב לכולם. האמת שמקבוצה של 40 אלף איש ציפיתי שנהיה פה טיפה יותר משישה אנשים, אבל זה בסדר. אה, בסוף אני לא זוכר איך הגענו לעשות את הוובינר הזה, תמיר. לדעתי זה מאחד הפוסטים שאתה העלית בקבוצה, שחשבתי שהוא מעניין ושיהיה מעניין לחבר'ה ללמוד על הקמת עסקים, הקמת סטארט-אפ באופן ספציפי. אתה עורך דין שמתעסק בסטארט-אפים. למי שלא מכיר אותי, אני בעיקר מאחורי הקלעים בקבוצה. לי קוראים גיא גלנטי. את הקבוצה אני מנהל ביחד עם מיכלי, שרצתה מאוד להצטרף הערב, אבל לא יכלה בסוף. אה, ואני בעצמי מנהל חברה לא גדולה, אבל גם לא כל כך קטנה, שעוסקת בתכנון פיננסי, בליווי משקיעים. אני אשמח, תמיר, שמן הסתם תוביל את הערב היום, נשמח אם תוכל טיפה לספר על הרקע שלך, ואני חושב שהקהל פה בא באמת בשביל ללמוד על העולם הזה של סטארט-אפים ולהחכים, ואני בטוח שיצאו מפה עם תובנות. בטח, בטח. אז שמי עורך דין תמיר חודורוב. הניסיון שלי בתחום של סטארט-אפים הוא מאוד גדול. אני כבר 9 שנים בתחום, יש לי ניסיון עם חברות של ייצור, של מוצרים בקטגוריה של הייטק, למשל חברה לייצור מוצרי כושר חכמים, עם מחשבים זעירים עליהם, שיודעים לעשות את האימון יותר יעיל, חברה לכרטוס טיסות במטוסים פרטיים בארצות הברית, חברה של כרטיסי איסים לחבילות גלישה בחו"ל, פלטפורמות שיווק, חדשניות, חברות לפיתוח תוכנה, חברות פיתוח לאפליקציות שונות, סושיאל, כל מיני חברות לפיתוח משחקים. אנחנו משרד משפחתי, אנחנו 4 עורכי דין. המשרד המרכזי שלנו בעיקרון ממוקם בבאר שבע, אנחנו בקרוב נהיה בתל אביב השנה. עשיתי תואר ראשון ברמת גן, תואר שני עשיתי במנהל עסקים בבאר שבע, בהתמחות במימון. הגעתי לתחום הזה כי אני פשוט מאוד מאוד אוהב את התחום של הייטק, והקמת חברת סטארט-אפ זה נושא שעקרונית אפשר להרצות עליו גם איזה 3 שעות או יותר, מכל מיני כיוונים. היום אנחנו נקבל בשעה אחת, מקווה שנספיק בשעה אחת, את כל הדברים החשובים לדעתי. אז נסכם מה אנחנו עושים היום. אז קודם כל נגיד כמה מילים על סטארט-אפ בהקשר הכלכלי ובהקשר החברתי. אחר כך אני אדבר בקצרה על מה אני חושב שצריך כדי להקים סטארט-אפ, ואז אנחנו ננסה להקיף את כל החלק המשפטי של הקמת חברת סטארט-אפ. איך זה אומר בעצם להקים חברה שתהיה יציבה לטווח ארוך מאוד של שנים ועשרות שנים. מה אנחנו לא עושים? אז כעורך דין אני חייב להגיד שכל דבר שאנחנו נדבר פה היום זה לא ייעוץ משפטי, אבל זה גם אומר שאנחנו לא נדון על מקרים אינדיבידואליים, אלא אם כן זה משהו שיתרום לכל הפורום כמובן. המטרה כאן היום היא לתת תוכן כמה שיותר רלוונטי לכמה שיותר אנשים. אז בואו נתחיל. קודם כל סטארט-אפים, דבר נוסף שאני אגיד, אני הייתי כן רוצה לנהל את הוובינר הזה בצורה שהיא יותר שיחתית, יותר בצורה של הרצאה אולד סקול, ולא כמו מה שאנחנו מכירים היום של מצגת שתקוע לכם מול העיניים, ואתם עלולים גם להירדם עליה, כי זה מה שקורה לי כשאני רואה מצגות בדרך כלל בזום, אני פשוט נרדם. אז אם יש איזושהי שאלה או משהו כזה, אנחנו גם פורום יחסית קטן היום, אז אתם מוזמנים לעצור, להגיד, אנחנו נדבר על הדברים, ופשוט ננהל את זה בצורה הזאת. אז קודם כל ככה, סטארט-אפים בפן החברתי. אנחנו יודעים שכל התפתחות טכנולוגית התרחשה בעקבות השקעה בטכנולוגיה. כשאני אומר השקעה, אני לא מדבר בהכרח על כסף, אני מדבר גם על מחשבה, על רגשות, מאמצים, זמן,
ואולי גם הקרבה של תחביבים, חברים, משפחה וכו'. עכשיו, פיתוח טכנולוגי יכול להתרחש במסגרת של חברה ענקית שיש לה הרבה זמן ומשאבים לספק, או שזה יכול להתרחש אצל אחד מכם, אולי יחד עם עוד שותף, אחד או שניים. אני מדבר עם קהל שכלומר, יש לכם כבר איזשהו סטארט-אפ שהתחלתם כבר, או שזה משהו שאתם חושבים מה לעשות, באיזה שלב אתם נמצאים? התחלנו פעילות, מחכים לראות אם לפתוח אותה בישראל או בארצות הברית, או גם וגם. אוקיי, אוקיי. אז זו שאלה טובה. אני יכול להגיד לך שהדבר הזה תלוי בקהל היעד שלך קודם כל. זה הדבר המרכזי השוק שרלוונטי. שלנו, הוא יהיה בארצות הברית, הוא לא יהיה בישראל. השוק עצמו, הוא יהיה בארצות כן, הברית. אז שיווק בארצות הברית זה הדבר הנכון. אני אגיד לכם גם כן שבנוסף למה שאנחנו עושים במשרד עם סטארט-אפים, אנחנו גם פותחים חברות בינלאומיות. למשל פתיחת חברה בארצות הברית והקמה שמה, שזה משהו שיכול להיות רלוונטי. לא רק בארצות הברית, אלא גם באנגליה, קנדה, כל אירופה, שזה אומר הולנד, גרמניה, אוסטריה, בולגריה, רומניה, באמת איפה שיש לכם שוק, אנחנו פותחים חברות גם כן. אז אמיר נמצא בשלב התחלתי, מתאר לעצמי שמי שנמצא על השטק גם כן או חושב להקים סטארט-אפ או שיש לו כבר סטארט-אפ. בפן הכלכלי סטארט-אפ שמצליח, אולי לא צריך להסביר, הוא מפיק את ההנאה הגדולה ביותר לבעלים שלו. המייסד של הסטארט-אפ או המייסדים בדרך כלל מרוויחים הכי הרבה, והבאים בתור הם המשקיעים הראשונים בחברה, ואז המשקיעים אחריהם, ואולי גם הציבור במידה והמניות של החברה הונפקו בבורסה. אפשר להגיד שכשהסטארט-אפ מצליח הוא משנה את החיים הכלכליים של המייסדים ומי שהשקיע בהתחלה. וזה לא הסיבה העיקרית שבדרך כלל שמייסד רוצה להתחיל סטארט-אפ, אלא כי ככל הנראה יש לכם איזה משהו בתוך הלב שאתם רוצים להוציא החוצה, להפוך איזשהו חלום למציאות, בין אם שלכם ובין אם של מישהו אחר. עכשיו אני אגע קצת במה שלדעתי צריך כדי להקים סטארט-אפ, וחברים אני מדבר לא כעורך דין, אלא כמישהו שפשוט ראה את הדברים האלה פעם אחר פעם, אוקיי? אז דבר ראשון, מה שצריך זה רעיון. עכשיו, רעיון מגניב זה לא מספיק. רעיון צריך גם לענות על איזשהו צורך או רצון מסוימים. יכול להיות שהצורך הזה יהיה צורך שאנשים לא יודעים שהוא קיים אצלם. אף אחד לא ידע כמה הוא צריך שהטלפון הנייד שלו יהפוך למחשב, עד שהגיעו הסמארטפונים. לפני לא הרבה זמן הם לא היו בכלל סמארטפונים, הם היו רק טלפונים, מובייל פון זה נקרא, זה לא נקרא סמארטפון. ברגע שהם הגיעו זה נהיה מאוד ברור למה צריך אותם. יש לי שאלה לפני שאתה ממשיך, כי נראה לי פשוט, את מרבית הדברים שאתה מדבר כרגע, אני ספציפית מכיר, אני כבר רץ עם המיזם שלי תקופה לא ארוכה, אבל תקופה מסוימת. אני חשבתי שנדבר כאילו יותר על דברים כבר מתקדמים קצת יותר. אנחנו נדבר על הדברים הכי מתקדמים שיש, אבל אני רוצה לעשות אישור קו. תן לי שתי דקות ואנחנו נגיע לזה, בסדר? בסדר. אז הדבר השני שצריך בסטארט-אפ זה להיות מסוגל לגייס השקעות. כשמתחילים להפוך רעיון למציאות זה עולה מאמצים, ומאמצים אפשר לעשות או בעצמך או בעזרת אחרים. אבל אם זה בעזרת אחרים זה עולה כסף. אפשר לשלם לאחרים לעזור לך, אבל בשלב מסוים נגמר הכסף ואז צריך לפנות לגיוס השקעות. גיוס השקעות זה סוג של מכירה, אתה צריך להיות מסוגל להפוך את הרעיון שלך למוחשי עבור אנשים שיש להם כסף. צריך להיות מסוגל לעורר התלהבות לגבי הרעיון שלך, ולהיות מסוגל לייצר התחייבות אצל הצד השני של הפרויקט. כלומר, אם זה המייסד, השותף שלך, או המשקיע. משהו שמאוד חשוב בסטארט-אפ, בגלל שלסטארט-אפ עדיין אין תזרים מזומנים, כלומר לא מרוויח כסף, התזרים תלוי בגיוס השקעות של החברה. מי שלא מסוגל לגייס השקעות צריך למצוא מישהו שכן מסוגל לגייס השקעות, אחרת הסטארט-אפ פשוט לא יתקומם. מי שיש לו ניסיון במכירות ובגיוס זה יתרון אדיר לסטארט-אפ.
אגב, גיוס השקעות לא חייב להיות רק בכסף. אם זה משקיע, אז זה כן בכסף, אבל זה גם רלוונטי ללמצוא שותף מייסד שיתחייב והקדיש את הזמן שלו לפרויקט שלו. כמובן בתמורה נאותה, נדבר על זה בהמשך, בנושא של מניות או אופציות. הדבר השלישי והאחרון שנדבר בנושא של מה שצריך כדי להקים את הסטארט-אפ, זה יכולות ניהול. על קצה המזלג, לדעתי יכולות ניהול רלוונטיות, מתפרטות בעיקר בהקצאת משאבים, בתעדוף מטרות, במשמעת עצמית, וגם במיומנות בשיתוף פעולה עם אחרים. הקצאת משאבים זה אומר איפה אתה שם את הכסף שלך. כמה אתה מקציב לפיתוח, כמה אתה מקציב לשיווק, כמה אתה חסכן או בזבזן על המשרדים של החברה שלך ועל המסיבות וימי כיף שאתה עושה בכלל. תעדוף מטרות זה סוג של הקצאת משאבים, זה בעצם אומר איפה אתה שם את הזמן שלך. אם יש לך 3 מטרות, תוצאה של אחת תקדם אותך ב3 צעדים, השנייה תקדם אותך ב10 צעדים, השלישית תיקח אותך צעד אחד אחורה. באיזה מטרה אתה בוחר? אתה מסוגל לתעדף. משמעת עצמית, המשמעות של זה בעצם צייתנות. כל מי שיש לו משמעת מבצע את מה שאומרים לו לעשות, ומשמעת עצמית זה בדיוק אותו דבר. לדוגמה, כשיש לי משמעת עצמית זה אומר שאני מציית לעצמי. לדוגמה, אם יש לי בעוד שבועיים יש לי מבחן, אני אלמד כל יום שעתיים, אני אוכל לעבור אותו בקלות, אבל שבועיים זה נראה ממש רחוק, אז למה לא ללכת עכשיו ולראות סרט במקום זה? מחר אני אעשה 4 שעות. אז משמעת עצמית זה אומר שאני גורם לעצמי לציית איכשהו להחלטה שהחלטתי, ללמוד במשך שעתיים כל יום. זה עובד אותו דבר גם בסטארט-אפ, אוקיי? זו השאלה אם אתה מסוגל לגרום לעצמך, להוציא לפועל את מה שהחלטת לעשות. זה משהו מאוד מאוד חשוב כשמקימים את הסטארט-אפ, כי זה מאוד קשה להקים סטארט-אפ באופן כללי. לדעתי אם יש לכם את 3 היכולות האלה של רעיון, יכולת לגייס השקעות ויכולות ניהול, אתם יכולים להקים כל סטארט-אפ שאתם רוצים. עכשיו נדבר על המעטפת המשפטית של חברת סטארט-אפ, איך בעצם עושים את זה ברמה של החוק, או מסגרת החוזית, או בעצם כל הדברים שקשורים לתחום שלי. אז נתחיל בזה שסטארט-אפ זה כמו ציור מאוד מורכב. בהתחלה יש לנו רק קנבס, שזה הבד הלבן שעליו אנחנו מציירים. אז איך אנחנו מתחילים לצייר? אם אתה מתחיל מהסוף להתחלה, הציור יוצא עקום. אם תתחיל מהאמצע, אולי אתה מתחיל מהמקום הלא נכון. אם תתחיל להתמקד רק באלמנט אחד ותתמקד רק בו, אולי מה שיצא לך זה ציור עם אלמנט אחד מאוד דומיננטי, אבל שאר אלמנטים בקושי מקבלים תשומת לב. אז דבר ראשון כדי להקים חברת סטארט-אפ זה לתכנן את ההקמה מאפס, עד לשלב הכי רחוק שאפשר לראות. כמובן שמי שלא יודע איך המפה הזאת נראית, יהיה לו קשה לתכנן את זה. זאת הסיבה שאנחנו עושים את הוובינר הזה היום. וזה מכניס אותי בצורה חלקה לנושא המשפטי הראשון שנדבר עליו היום, וזה החשיבות של הסכם מייסדים בתור הצעד הראשון. הסכם מייסדים זה הסכם בין השותפים עצמם, הוא נוגע לפרויקט עצמו, לפעילות הכלכלית ולא המשפטית. הנושאים שנכנסים בהסכם מייסדים זה דרכי מימון, לדוגמה איך הולכים לממן את הסטארט-אפ, נגיד כל אחד יביא הלוואה משל עצמו, או כלומר ילווה לפרויקט מה שנקרא את הכסף, או גיוס, אם זה יהיה מהמשפחה או מהחברים, או שזה יהיה משקיעים חיצוניים. דרכי מימון זה משהו נורא חשוב, כי אנחנו לא רוצים שמייסד אחד ישקיע 100,000 שקל והשני לא ישקיע כלום, אלא אם כן יש איזשהו איזון בתמורה, אוקיי? וזה דברים שחייבים להכניס בהסכם בין המייסדים. מה כל אחד עושה במיזם? תפקיד של כל אחד במיזם, אחד יהיה טכנולוגיה, השני יהיה מכירות או ניהול או גיוסים, אחד יעשה X, השני יעשה Y, כמה זמן כל אחד יעשה את זה. אם אתם לא מצליחים להסכים על כמה שעות חודשיות כל אחד יעבוד בתוך המיזם, אז יהיה קשה מאוד לצד אחד להסתכל על הצד השני, יושב שם רגל על רגל ואולי עובד 10 שעות בחודש בזמן שהשני עושה פי 4 או יותר.
או פי 16 ויותר כמובן. מה קורה אם מישהו עוזב באמצע, או רוצה לעזוב באמצע? זה גם משהו שחייב להיכנס להסכם מייסדים. איך מפרקים את החבילה הזאת? הרבה פעמים יש שאלות לגבי מה עושים עם הנכסים שנצברו. לדוגמה, אם נכתב הרבה קוד של תוכנה, אז למי הקוד הזה שייך? נושאים שחייבים להסדיר מראש, כי אחר כך יש סכסוכים שהופכים את הקוד הזה, פשוט לזרוק אותו לפח ואי אפשר להשתמש בו יותר. מתי מחלקים רווחים מהחברה לבעלי מניות? זה גם חשוב להכניס, בגלל שאם מישהו רוצה רווחים מיד, אנחנו יודעים טוב, לא כולם יודעים, אבל בעיקרון, כשיש לנו עסק שהוא בהתחלה שלו, הוא צריך הרבה הון. צריך הרבה כסף כדי להתקדם, לשיווק, לפיתוח, לכל מיני דברים, להתרחבות של העובדים. אם מחלקים את הרווחים חזרה לבעלי מניות, ברגע שיש רווחים, חברה יכולה, בעצם הצמיחה שלה נבלמת, אוקיי? וזה חשוב, לפחות נגיד בהסכם מייסדים, לקבוע שבשנה הראשונה או בשלוש שנים הראשונות, לא מחלקים רווחים מעל סכום מסוים, או שלא לא מחלקים רווחים בכלל. מאוד מאוד חשוב לתזרים. מה קורה לקניין הרוחני של החברה? צריך בעצם להסדיר בהסכם מייסדים שהקניין הרוחני מה שהמייסדים מחזיקים בו, רעיונות, סודות, כל מיני דברים כאלה, עוברים לחברה. זה חשוב להמשך, לשלב ההשקעה גם כן, וזה חשוב גם לשלב המיסוי, האמת, כלומר שיש לנו מצב שאנחנו מפתחים את הקניין הרוחני, בין אם זה קוד או דברים אחרים, שעדיין החברה לא קיימת, ולא מעבירים, או שהיא קיימת ולא מעבירים את הקניין הרוחני בצורה מסודרת לחברה, כשכן עושים את זה, זה יכול ליצור אירוע מס. למה צריך לעשות את זה לפני הכל? זו שאלה שהרבה פעמים אנשים שואלים את עצמם, אני מסביר בצורה פשוטה, שהיחסים הם הכי טובים בהתחלה, זה הזמן הכי טוב לעשות הסכמים. שאנשים יש להם תקשורת מאוד טובה, והם מסכימים על הכל, ויש להם אהדה גבוהה אחד לשני, זה הזמן לעשות את ההסכם של מה קורה כשזה מתחיל להיות לא טוב. אם דברים מתחילים להיות לא טובים כשאין הסכם מלכתחילה, אז התקשורת הופכת להיות נתק, האהבה הופכת להיות שנאה, וההסכמה הופכת להיות חוסר הסכמה על כל דבר. הוא אומר, זה שמש, והשני אומר, זה ירח. ועד כדי כך, אי אפשר להסכים על כלום, והכל פשוט נראה רע אחר כך. אז מאוד מאוד חשוב לעשות הסכם מייסדים ממש על ההתחלה, או כמה שיותר קרוב להתחלה. שאלות על הנושא הזה של הסכם מייסדים? לפני שנתקדם לנושא הבא? נתאר לעצמי שלא. אז בואו נדבר על הנושא הבא. מה זה חברה בע"מ? בכמה מילים, אוקיי? בע"מ זה אומר הגנה. זה אומר בעירבון מוגבל. זה אומר שמי שמתפעל את הפרויקט שלו, את הסטארט-אפ בחברה בע"מ, הוא לא חשוף לכל מיני תביעות שהפרויקט שלו יכול לעשות. לדוגמה, אם אתם מפתחים תרופה חדשה, והתרופה הזאת יוצא שאחרי 5 או 10 שנים היא הורגת מישהו, חס וחלילה, או שהיא הורגת יותר ממה שהיא אמורה להרוג, לצורך העניין, כי כל תרופה יש לה את התופעות לוואי שלה, אז עלולים לתבוע. מי שניזוק מזה עלול לתבוע. התביעה היא בעצם מוגשת נגד מי שמשווק את התרופה, או מי שמייצר את התרופה. ואם זה חברה בע"מ, אז יש הגנה על הבעלים של החברה, אוקיי? חברה בע"מ יש לה מה שנקרא מסך התאגדות, שמאחוריו נמצאים בעלי המניות. כל מי שנמצא מאחורי מסך ההתאגדות הוא לא חשוף לתביעה, אלא אם כן מקרים מיוחדים שלא נדבר עליהם, זה לא רלוונטי היום, אבל זה רלוונטי, זה מדבר ספציפית על דברים שנעשו בכוונה, או כל מיני דברים כאלה שהם ביודעין וכולי. אז החברה בע"מ מגנה על הבעלים של הפרויקט מפני הנזקים שהפרויקט עלול לעשות. חברה בע"מ זה אישיות משפטית נפרדת, שזה אומר
זה לא אתה. אם אדון יוסי הקים חברה שנקראת יוסי בע"מ, ודרך החברה יוסי בע"מ הוא מנהל את הפרויקט שלו, אז מדובר באישיות משפטית נפרדת, יש לחברה חשבון בנק נפרד אפילו. זה נראה, זה שני דברים שונים לגמרי. יש את יוסי ויש את החברה שלו. וכשהחברה עושה נזקים, אז החברה היא זו שנתבעת ולא הבעלים. בנוסף לזה, לחברה בע"מ יש עוד, איך נקרא לזה, תועלת, איזה יתרון, וזה סטטוס ותדמית מסוימת. בן אדם שהוא עוסק פטור, שינסה לשווק את המוצר שלו, זה קצת שונה מאשר חברה בע"מ. בדרך כלל חברה בע"מ נראית, נתפסת בצורה הרבה יותר רצינית. חברה בע"מ זה הדרך היחידה לתמרץ עובדים גם, אוקיי? במידה ויש לכם עובדים שאתם רוצים לתת להם נתח מהחברה, זה נקרא אופציות, או מניות אפילו, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אבל זה בעצם איזשהו נתח של השתתפות ברווחים העתידיים של החברה, הם לא יכולים לעשות את זה בלי חברה בע"מ. חברה בע"מ בעצם מאפשרת לכם לתת שבריר מהבעלות בה, שזה נקרא מניה, שוב נדבר על זה בהמשך, כדי לתמרץ את העובדים. בחברה בע"מ אתם יכולים להכניס שותפים ולהוציא שותפים. זה רלוונטי למייסדים, זה רלוונטי למשקיעים גם. זה רלוונטי גם לציבור בהנפקה בבורסה. ההנפקה בבורסה בעצם המשמעות היא מכירת מניות לציבור הרחב. זה בעצם סוג של שותפים. אתם לא יכולים לעשות את זה אם אתם מנהלים את המוצר שלכם בעצמכם. זה חייב להיות דרך חברה בע"מ. למי חברה בע"מ זה רלוונטי? כמו שאמרתי, חברות בסיכון גבוה, אם זה מסעדות ודברים כאלה, או חברות תרופות, חברות ביטוח, וסטארט-אפים, במיוחד בגלל הצורך בגיוס השקעות ובגלל הקיום של שותפים. יש שאלות על הנושא של חברה בע"מ? אוקיי, שמח לשמוע. אוקיי, אז בואו נדבר על הנושא של תקנון חברת סטארט-אפ. יכול להיות ששמעתם על דבר כזה, מה זה אומר תקנון לחברת סטארט-אפ? תקנון בעיקרון זה אחד מהמסמכי התאגדות של החברה. התקנון מדבר על יחסים בין המייסדים לבין חברת הסטארט-אפ עצמה, מבחינת דרכי התנהלות או ביצוע של פעולות משפטיות, קבלת החלטות בחברה, איזה מניות יש בחברה, כמה מניות אפשר בכלל להנפיק. אבל הדוגמאות הן בעצם בין המייסדים לחברה מבחינת חוק חברות, אפשר לקרוא לזה ככה. תקנון ידבר על איך לחלק רווחים. ההסכם מייסדים לעומת זאת ידבר על מתי לחלק. תקנון ידבר על זכויות בעלי מניות. הסכם מייסדים ידבר על החובות של מייסדים, כלפי הפרויקט. דוגמה, כמו שאמרנו, כמה שעות יעבדו כל אחד. בחברת סטארט-אפ זה מאוד חשוב לעשות תקנון מיוחד, ולא, אוקיי, נלך צעד אחורה ונגיד שאפשר לקבוע איזה תקנון שרוצים לחברה, ולחברות סטארט-אפ, בעצם מה שעושים זה יוצרים תקנון מיוחד, שכל משקיע שייכנס בעצם לחברה יהיה כפוף לתקנון הזה מראש. כלומר, הוא יהיה חייב להסכים לתקנון הזה כחלק מהכניסה שלו לחברה. זה מגביל דברים מסוימים שמשקיע יכול לעשות. הרבה פעמים משקיעים דורשים לשנות תקנון כשהם נכנסים, כדי מצד שני שזה לא יגביל אותם. לפעמים ככה ולפעמים ככה, זה תלוי בסוג המשקיע, בגודל שלו, בכמות הכסף שהוא משקיע, במקצועיות של המשקיע, אם זה משקיע מקצועי או לא. וזה בעצם משהו חשוב לקחת בחשבון, לעשות תקנון לחברת סטארט-אפ במיוחד, שיהיה מיוחד ותפעול לחברה הזאת. עכשיו, במילה אחת, מה ההבדל בין סטארט-אפ בעצם לחברת סטארט-אפ? אז סטארט-אפ זה המיזם. חברת סטארט-אפ זה המסגרת המשפטית שבה הפעילות העסקית של הסטארט-אפ מופעלת ומנוהלת. אוקיי? אז יש את הסטארט-אפ, שזה הפעילות עצמה, וחברת סטארט-אפ זה המסגרת המשפטית שהפעילות הזאת מנוהלת בה. שאלות עד פה?
אני מנסה באמת להספיק להקיף את הכל כדי שיהיה לכם את כל התשתית הבסיסית להקמת חברת סטארט-אפ כמה שיותר מקיף, כמה שיותר פשוט, כדי שיהיה לכם ככה תמונה רחבה. אוקיי, יופי. אז נעבור הלאה. עוד נושא מאוד מאוד חשוב זה הסדרת הקניין הרוחני, כלומר העברת בעלות לחברה. נגעתי בזה טיפה קודם, ועכשיו אולי כדאי לצלול לזה טיפה יותר לעומק ולהרחיב ולהבין למה כל כך חשוב להעביר את הקניין הרוחני לחברה. אז אמרנו קודם כל שזה אולי הדבר האחרון שאמרתי, זה שזה בעצם מנטרל את הסיטואציה של אירוע מס. ברגע שמעבירים את הקניין הרוחני לחברה, ביום שהם מקימים את החברה, אז כבר כל הקניין הרוחני עובר לחברה, נגמר הסיפור, אין צורך לחשוש משום דבר. ברגע שמפתחים את הקניין הרוחני, אם זה קוד או אם זה איזשהו מוצר כלשהו, משהו כזה חדשני, ואז מעבירים אותו לחברה, זה יכול ליצור אירוע מס. אבל יש עוד כמה דברים שאנחנו צריכים לחשוב עליהם, ואחד זה בעצם שלוקחים את הקניין הרוחני ומעבירים אותו לחברה, זה לא ממש מספיק כאשר אנחנו עובדים מול ספקים. כשאנחנו עובדים מול ספקים, אז אנחנו מעבירים להם חלק מהסודות המסחריים שלנו. לדוגמה, עיצוב של מה שאנחנו רוצים לעשות, או מה הייעוד של המוצר ודרכי פעולה שלו. אם זה קוד, אז האוקראיני או הפקיסטני שנמצא מחוץ למדינה, יהיה לנו מאוד מאוד קשה לרדוף אחריו, במידה הוא בורח עם הקוד שלנו, או שהוא אומר שחלק מהקוד שייך לו, בסופו של דבר, בגלל שקוד בסופו של דבר זה סוג של יצירה, ועל יצירה יש זכויות יוצרים. זה משהו חשוב להבין את זה. בן אדם שכותב קוד זה כמו בן אדם שכותב ספר. זה אומר שיש זכויות יוצרים, אנחנו חייבים, לפיכך, כשאנחנו עובדים מול ספקים, לחתום על הסכמים ספציפיים, שהם מבטיחים שהזכויות שלנו בקניין הרוחני יישארו אצלנו. או שהספק מתחייב בהסכם להעביר את אותו קניין הרוחני אלינו, תוך כדי ובסוף הפיתוח. זה הסכמים שנקראים הסכם PIAA, שזה בעצם הסכם ספציפי שמדבר על הסכם סודיות, אי תחרות והעברת בעלות בקניין הרוחני. אז העברת בעלות בקניין הרוחני דיברנו. הסכם סודיות אומר שמי שאנחנו חושפים את המידע אליו בפניו, לא ישתמש במידע הזה, לא יחשוף אותו לאחרים למעשה. זה חשוב, וכשאנחנו עובדים מול אנשים פוטנציאליים בעיקר, לעבוד איתם כמו ספקים, אבל זה גם רלוונטי לפעמים למשקיעים, לא כל כך למשקיעים, כי משקיעים לא כל כך אוהבים את זה. בסופו של דבר הם שומעים הרבה מאוד רעיונות בתקופה מסוימת שהם מחפשים השקעות, ולהעביר כל מסמך, כל הסכם סודיות לעורך דין שלהם, אז זה יכול להיות 30, אולי בין 20 ל-30 הסכמים בחודש, אז זה משהו שהוא, ממה שאני מכיר, פחות מקובל, אבל יש סטארט-אפיסטים שהכרתי שהם אהבו את זה, וזה בסדר גמור. הסכם מתחרות זה בעצם הסכם שאומר שמי שאני מגלה לו את הסודות שלי, לא ילך ויעשה את זה בעצמו אחר כך. זה שונה מ-NDA, כי מהסכם סודיות. הסכם סודיות זה NDA. שונה מ-NDA בגלל שבהסכם סודיות בעצם אנחנו אומרים שהבן אדם לא יגלה את הסודות שלנו. בהסכם מתחרות הוא לא ישתמש בסודות שלנו בעצמו, כדי להפיק תועלת בשביל עצמו. כנ"ל ספקים. אני יכול לספר לכם סיפורים בנקודה הזאת, מכאן ועד להודעה חדשה, על מי שלא חתם על הסכמי סודיות
אי תחרות והעברת בעלות בקניין רוחני, ואחר כך הספקים שלו, הם פשוט עשו לו את המוות. לדוגמה, מישהו שרצה להקים אתר, ואז מי שבעצם הקים לו את האתר, פתח אתר מתחרה, וכל מיני דברים כאלה. זה מאוד לא נעים, זה כל כך פשוט לפתור את זה, פשוט צריך ליווי, אוקיי? צריך לדעת שהסיכון הזה קיים, מישהו צריך להגיד לכם את זה, אוקיי? זה מה שאנחנו משתדלים לעשות היום. עוד דבר שחשוב בנושא של העברת בעלות של הקניין הרוחני מהמייסדים לחברה, דבר מאוד חשוב, יכול להיות שצריך היה להגיד את זה דבר ראשון. משקיעים, זה הדבר הראשון שהם בודקים. הם רוצים לוודא שהעניין הרוחני הוא לא שייך לכם, שהוא שייך לחברה שהם משקיעים בה. כי הם קונים פיסה מהחברה, הם לא קונים פיסה מכם. הם קונים חתיכה מהחברה, חתיכת בעלות בה, והם רוצים לוודא שהחברה היא זאת שהיא הבעלים של הפרויקט. וחלק מהבעלות בפרויקט זה בעלות בקניין הרוחני. מה זה אומר? שלדוגמה, אם לפרויקט שלי קוראים פוגים, אוקיי? שזה משהו, איזשהו משחק שהיה פעם. עכשיו, זה המשחק, קוראים לו פוגים, ויש לו צבעים מסוימים, אוקיי? והמייסד לא העביר את הבעלות במילה פוגים, או במותג הזה, לחברה. מה המשמעות? שהחברה היא לא הבעלים של המותג פוגים בכלל. הבעלים של החוזה של הייצור, איפה שזה לא יהיה, בסין, או במקום כזה או אחר. אבל המותג פוגים, השם, אם הוא לא שייך לחברה, אז מי שזה כן שייך לו, שזה המייסד, יום אחד יכול לבוא למשקיע ולהגיד, זה יותר נכון לחברה, כן, המשקיע הוא חלק מהחברה, המייסד יכול לבוא לחברה של עצמו ולהגיד, טוב, אוקיי, מעכשיו החברה משלמת לי 300,000 שקל בחודש על השימוש במותג פוגים. זה טריק שאף אחד לא עושה כמובן, אבל כל אחד יכול לעשות, ולכן המשקיע, דבר ראשון שהם בודקים, זה האם הקניין הרוחני עבר במלואו לחברה שמנהלת את הסטארט-אפ, כלומר חברת הסטארט-אפ. הנקודה הזאת ברורה. יופי, אני שמח שכן, אני מניח שכן. אוקיי, כמה מילים על רישום של סימן מסחרי. כן, אז קודם כל, מה זה סימן מסחרי? סימן מסחרי זה כל שם או כל לוגו של מותג מסוים. הלוגו של קוקה קולה, שם קוקה קולה, הלוגו של אפל, השם אפל, הצבעים של אפל לצורך העניין, זה גם נחשב סימן מסחרי, יכול להיחשב. הסגול של סלקום נחשב סימן מסחרי, והלוגו, הירוק של דיסקונט, יש כל לוגו, שם או צבע שאתם יכולים לחשוב עליו, זה יהיה סימן מסחרי או שם מסחרי לצורך העניין, זה אותו דבר. אז דבר ראשון, יש סימנים מסחריים שאפשר לרשום אותם במדינה. המשמעות של רישום של סימן מסחרי זה שהמדינה בעצם מתערבת לטובתך או לטובתך, במצב בעצם שיש הפרה של הסימן, כלומר שמישהו משתמש שימוש לא מאושר, שזה אומר בעצם שהוא משתמש על דעת עצמו בלי הסכמה של בעל הסימן. אם לא רושמים סימן מסחרי, זה בסדר, מותר להשתמש בסימן מסחרי לא רשום, אבל המשמעות של זה שאז כל אחד יכול להשתמש בסימן המסחרי הלא רשום, ואין הגנה. אלא אם כן מדובר במשהו מאוד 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 מוכר, כמו קוקה קולה, כמו דיסני, דברים כאלה. דבר אחד שחשוב להבין על סימן מסחרי זה שההגנה היא אזורית. ההגנה על סימן מסחר היא אזורית, זה אומר ברמת המדינה. מה זה אומר? שאם אני רושם פוגים בישראל, בארצות הברית המילה פוגים לא מוגנת, ולכן אם רוצים להגן עליה, צריך לעשות רישום סימן מסחרי גם בארצות הברית, אוקיי?
עכשיו, זה יהיה אומר, זה יגיד סימן מסחרי יהיה רשום בישראל ובארצות הברית, אבל לא יהיה רשום ביפן, הוא לא יהיה רשום בגרמניה. ולכן, אם רוצים להגן על הסימן המסחרי בכל העולם, עקרונית צריך לעשות רישום בכל העולם. זה אפשרי לעשות את זה, יש אמנות בינלאומיות שמאפשרות לעשות את הרישום הזה בצורה יחסית קלה, ואנחנו עושים דבר כזה. זה צריך לקחת בחשבון פשוט, שזה משהו שצריך לעשות. זה הנושא של סימן מסחרי, וזה סוגר לנו את הנושא של קניין הרוחני. יש שאלות על הנושא הזה? יופי, מעולה. אז נתקדם לנושא הבא. הנושא הבא הוא נושא מאוד מאוד חשוב. זה נושא בעצם של הגיוסים. הגיוסים של ההשקעות, מההיבט המשפטי והתאגידי. אני מתאר לעצמי שזה נושא שהוא מאוד מעניין, כל מי שמתעסק בסטארט-אפים, בגלל שזה החמצן של הסטארט-אפ בתור התחלה. זה נושא גדול מאוד, אני אנסה לצמצם אותו לדברים הבסיסיים ביותר, כדי שאפשר יהיה להבין, שיהיה לכם מה שנקרא working knowledge, כלומר ידע מעשי, ידע שאפשר לעבוד איתו. אז גיוסים זה הנושא. דבר ראשון שאנחנו צריכים להבין בנושא של גיוסים, זה הנושא של הערכת שווי, הערכת שווי של הסטארט-אפ. כשאנחנו באים לגייס כסף ממישהו, אנחנו בעצם צריכים להגיד לו כמה אנחנו רוצים, וכמה אנחנו מוכנים לתת לו באחוזים במניות. כלומר, האחוזים בעצם במיזם שלנו, בפרויקט שלנו. לדוגמה, אנחנו רוצים 100,000 שקל תמורת 30%. זה אומר עקרונית שכל הפרויקט שווה 300,000. למה? כי אני לוקח את המניות שהוא מקבל, שזה כמות ההחזקות שלו, שזה 33%, שזה שליש מהסטארט-אפ, ובעצם מחלק יותר נכון את הכסף שהוא שם בכמות המניות. אוקיי, זה כאילו 100 חלקי 0.33, וזה יוצא בעצם 300. וככה אנחנו קובעים שווי לסטארט-אפ, כאשר יש לנו השקעה. כלומר, אנחנו יכולים לדעת מה השווי של סטארט-אפ לפי ההשקעה האחרונה שעשו בו, בתנאי שלא היה פיתוח מהותי בסטארט-אפ. אבל איך אנחנו יודעים מה ההשקעה הראשונה? אז יש כמה דרכים לעשות הערכת שווי לחברה, אבל אני יכול לחשוף לכם את הכל ולהגיד שלסטארט-אפ הערכת שווי היא מאוד, זה משתנה פרוע, קשה מאוד להעריך שווי לסטארט-אפ. במידה ואין שום דבר עדיין, שום נכס, שום איזשהו רכוש קבוע או משהו כזה, לא נדל"ן, אין מכוניות, אין דברים כאלה. ויש רק רעיון או תחילה של פיתוח, שיכול להיות שלא שווה שום דבר לאף אחד אחר, חוץ מלמי שמחזיק את הסטארט-אפ או בעלים של הסטארט-אפ, והמשקיעים בו. אז למעשה הסטארט-אפ יכול להיות כל שווי, יכול להיות לו 0, יכול להיות לו מיליארד. אז איך מעריכים שווי לסטארט-אפ בכל זאת? התשובה היא שמעריכים שווי לסטארט-אפ, בעיקרון, בסך הכל, על פי מה שהמייסד של החברה חושב שהסטארט-אפ שלו שווה, באותה נקודת זמן. בכפוף נקרא לזה, להיות ריאלי בעצם. אם אני יודע שהסטארט-אפ שלי יהיה שווה 200 מיליון דולר בעוד 20 שנה, אבל עכשיו אני צריך 10,000 שקל או 100,000 שקל לגייס, ואין לי ממי, אז אני צריך להיות ריאלי, ואני צריך להחליט כמה אני נותן, כמה אני מוכן לתת בעבור ה-100,000 שקל האלה. והנקודה היא שבעצם כמה אני נותן, לעומת כמה אני מקבל, ייתן הערכת שווי לסטארט-אפ בסופו של דבר. אז אפשר להגיד שהערכת שווי סטארט-אפ זה למעשה הערכת שווי שוק. כמה בן אדם יהיה מוכן לקבל תמורת מה?
למרות שהמייסד חושב שזה שווה פחות או שווה יותר, בסופו של דבר זה מחיר שוק. כמה שאתה מצליח לסגור, ככה הסטארט-אפ שלך שווה, בתור התחלה. זה בקשר להערכת שווי סטארט. עכשיו בוא נדבר קצת על מניות. אז קודם כל, לכל חברה יש מניות, אוקיי? כל חברה. מישהו שאל אותי לפני חודש, מה, גם לחברה פרטית יש מניות? חברת סטארט-אפ שעכשיו פתחתי? אז התשובה היא כן, כל חברה יש מניות, גם לחברה פרטית, גם לחברה ציבורית. ההבדל בין חברה פרטית לציבורית, זה פשוט השאלה אם המניות שלה נסחרות בבורסה או לא. אבל כל חברה יש מניות. מניות בעצם זה חתיכה מזכות הבעלות בחברה. החברה היא בעצם כמו נכס, והחברה כשלעצמה יודעת מבחינה משפטית להחזיק נכסים אחרים. לדוגמה, חשבון בנק, לדוגמה, נדל"ן, או כמו שאמרנו, קניין רוחני, או כל מיני נכסים אחרים. אבל החברה עצמה היא נכס שיכולה להיות בבעלות של המייסד שלה, או המייסדים שלה, או המשקיעים בה. והזכות הבעלות היא מושג מאוד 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 פלואידי, נזיל בתחום של החברות, בגלל שהזכות הזאת מתפרקת לשברירי, כלומר לחתיכות, או לזה אטומים, אוקיי? שנקראים מניות. וכל המניות, 100% מהמניות, הם בעצם זכות הבעלות המלאה. בעלות ב-100% זה אומר שאני מחזיק 100% מהמניות. בעלות ב-50% זה אומר שאני מחזיק 50% ממניות. ודרך אגב, זה לא משנה מה הכמות המניות. כמות יכולה להיות 10 מניות בחברה, והיא יכולה להיות מיליארד מניות. המספר הזה הוא שרירותי, והוא רק נקבע משיקולי נוחות בלבד. החברה יכולה לקבוע שיהיו 100 מניות, מיליארד מניות, 10,000 מניות, ואם יש שני מייסדים, אז לחלק לזה חצי-חצי, או פחות, או מה שרוצים. זה מאוד מאוד גמיש ומאוד שרירותי. אין לזה שום משמעות, חוץ מאשר לצורכי נוחות. עכשיו, מניות בדרך כלל בחברה הן מניות רגילות, שזה אומר מניות שמקנות לכם את הזכות לקבל רווחים מהחברה, קוראים לזה דיבידנדים. זכות הצבעה בחברה על כל מיני החלטות שהחברה עושה, ובמקרה ועושים פירוק לחברה, ויש נכסים עדיין בחברה, כלומר הפירוק הוא מרצון ויש פלוס, נקרא לזה ככה, אז המנהל מקנה לכם את הזכות לקבל את העודפי פירוק. בעצם אם יש בחשבון בנק 1,000 שקל נשאר, אז מקנה לכם את האפשרות, את הזכות לקבל את הסכום היחסי מתוך ה-1,000 שקל האלה. דוגמה, אם אתם מחזיקים 50% מהמניות, אתם תקבלו 500 שקל ממה שנשאר בבנק. זה מניות רגילות. יש מניות בכורה, לא יודע אם שמעתם עליהן, בהשקעות אנחנו שומעים על זה הרבה, בעצם משקיע מאוחר בשרשרת, אבל הוא שם הרבה מאוד כסף, לפעמים רוצה שהכסף שלו יחזור אליו יותר מהר, אז הוא בעצם אומר, טוב, אוקיי, אז תנו לי מניות, אבל המניות שלי יקבלו רווחים בסכום מסוים לפני כולם, אוקיי? או שהמניות שלי ייתנו לי זכות לרווחים בשיעור של נגיד 6% בשנה, וזה יהיה צובר. מה זה אומר? שאם אני לא מקבל 6%, באותה שנה אני לא מקבל את ה-6% שלי, אז שנה הבאה אני אקבל 12%. מניות בכורה. מניות בכורה בדרך כלל אין להם זכויות הצבעה, יש להם תנאים מיוחדים, זה ממש בגדול. יכול להיות שחלקכם שמעתם על מה שקוראים לו מתכונת סייפים. סייף זה בעצם המצאה של, זה קיצור, זה ראשי תיבות של Simple Agreement for Future Equity, שזה אומר הסכם פשוט למניות בעתיד,
אה, זה איזשהו חוזה השקעה מאוד מאוד פשוט, שאומר ככה, ותקשיבו טוב, כי זה יכול להיות מאוד מסובך, אני פשוט אסביר את זה בצורה הכי פשוטה שיש. ההסכם הזה אומר ככה, אני נותן לך, אני המשקיע נותן לך, סטארט-אפיסט, 100,000 שקל היום, אני לא רוצה מניות. אני לא יודע כמה החברה שלך שווה עדיין, אז אני לא רוצה מניות. אני אקבל מניות על פי השווי שיקבע בהשקעה שתבוא אחריי. לדוגמה, אם יבוא אחריי בעוד 5 שנים נגיד, או 2, לא יודע כמה, יבוא משקיע ב1,000,000 דולר, והוא יקבל 3%, אז 100,000 שקל שלי, חשב את זה לפי דולרים, זה 30 וכמה אלף דולר, זה יהיה בעצם הערכת, זה כאילו אני בעצם משקיע על פי הערכת שווי של המשקיע המאוחר יותר. אז כל עוד המשקיע ההוא לא מגיע, העתידי, אז זה נחשב הלוואה, וזה בעצם הלוואה בלי ריבית, או עם ריבית, או מה שזה לא יהיה, לא מקבל עדיין מניות, כשמשקיע עתידי יגיע עם הערכת שווי נורמלית של, הוא יגיע עם 1,000,000 דולר ויקבל כך וכך אחוזים נגיד, אז על פי הערכת שווי הזאת, אני אבין כמה מניות יגיעו לי על סכום יחסי שלי, שזה רק 30 ומשהו אלף דולר. הסכם מאוד פשוט, הוא נועד לגרום לאנשים, מייסדים, שיהיה להם יותר קל לסגור את העסקה, וגם למשקיעים זה פייר, כי אם מגיע משקיע עתידי שיודע יותר טוב לזהות את הפוטנציאל של החברה, ואולי גם החברה הצליחה הרבה יותר, ועכשיו מגייסת את הסכום העתידי הזה, אז הוא נמצא במצב טוב, ואז הוא מוכן להתפשר על הערכת שווי שהוא יקבל. בדרך כלל בהסכם כזה מקבלים איזושהי מטרות למשקיע הראשון, לאותו משקיע שהשקיע בסייף, הוא מקבל כל מיני, לדוגמה, עם הערכת שווי מאוד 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 גבוהה, בהשקעה עתידית הזאת, אז הוא מקבל איזשהו מקסימום הערכת שווי, שעל פיה בעצם יבצעו את החישוב של כמה מניות הוא יקבל. צריך להיכנס לזה יותר מדי, כאילו, להפוך את זה ליותר מורכב מזה, אבל בסופו של דבר, זה בעצם המשמעות של חוזה סייף. בואו נדבר על הסכם השקעה, אוקיי? אז בהסכם השקעה אנחנו בעצם מבינים שיש את כל הנושא של הזכויות של המשקיע. מבחינת החברה, כשמקימים חברת סטארט-אפ, אנחנו רוצים שההסכם השקעה יהיה כמה שיותר רזה. המשקיע ירצה שההסכם יהיה כמה שיותר רחב, עם כמה שיותר זכויות. חשוב לעשות את זה נכון, כדי שלא יהיה מצב שפתאום החברה כובלת את עצמה בעתיד, לא מסוגלת לקבל עוד השקעות, בלי לתת למשקיע הנוכחי איזשהו משהו שהחברה מאוד מאוד לא רוצה לתת. כל מיני דברים כאלה שחשובים, חשוב מאוד להקפיד ולדקדק בהסכם השקעה, שלא יהיה מצב שהחברה תירה לעצמה ברגל ולא תוכל להתקדם אחר. לפני שעושים הסכם השקעה, יש דבר כזה שנקרא מסמך הבנות להשקעה. זה נקרא Memorandum of Understanding, או term sheets, או יש לזה כמה שמות. בעיקרון המשמעות של זה, זה בעצם מסמך פשוט שמכיל את התנאים המסחריים דווקא. כמה אני נותן, כמה אני מקבל, ומתי עושים את זה? אולי זה בחתיכות, במנות נגיד, במיילסטונים, כלומר באבני דרך מסוימים. עכשיו, בשלב הזה תקבל 100,000 שקל, ובשלב הבא תקבל עוד 100,000, בשלב השלישי עוד 100,000, או דברים כאלה. או, למשל, אם המשקיע רוצה להיות בדירקטוריון, אז זה ייכנס גם למסמך הבנות להשקעה. דירקטוריון זה בעצם הגוף המנהל של החברה. מסמך הבנות להשקעה זה חוזה, אבל הוא מאוד מאוד, איך נקרא לזה, פרימיטיבי, כלומר הוא בעיקר, תחשבו על זה שאם הייתם יושבים עם המשקיע והייתם משרבטים על איזושהי מפית את התנאים המסחריים, אז מסמך הבנות להשקעה, אפשר להגיד שזה יהיה משהו כזה, רק יותר מסודר. אחרי מסמך הבנות להשקעה תהיה בדיקת נאותות.
בדיקת נאותות לחברה, באנגלית זה נקרא due diligence, זה בדיקה בעצם של המשקיע לחברה, שהוא בעצם בודק אם החברה היא מתאימה להשקעה, ברמה המשפטית, ברמה החשבונאית וברמה הכלכלית. זה אומר בעצם שהוא בוחן את כל החומר, נקרא לזה השיווקי של החברה, החומר הכלכלי, לראות שהחברה באמת יכולה להגיע לדברים שהיא אומרת שיש לה מטרה להגיע אליה. הוא בודק את התחום החשבונאי, לראות שבאמת החברה מסודרת מבחינת הכנסות, הוצאות, כל הדברים האלה. ויש בדיקת נאותות משפטית, זה אומר שאנחנו רוצים לוודא שאין פה איזה עובד שלא שילמו לו, שבעוד כמה שנים פתאום יתרת החברה, שלא היה מצב שהחברה משתמשת באיזשהו קניין רוחני של מישהו אחר. כל הנושא של הקניין הרוחני שדיברנו עליו מקודם, נכנס פה ב-due diligence, בעצם המשקיע בודק שהקניין הרוחני שייך לחברה, המשקיע בודק את ההסכמים של החברה, לראות שההשקעה שלו לא מפירה איזשהו חוזה השקעה של מישהו אחר, כל מיני דברים כאלה, הוא בודק את התקנון של החברה, לראות שהתקנון לא שפה ממית דופקת אותו. אלה הדברים בעצם שעושים בבדיקת נאותות, וכמובן רשימה הרבה הרבה יותר ארוכה, זה לא משהו שאתם צריכים לדעת, פשוט רק צריכים לדעת שיש על חברה בדיקת נאותות בשלב של ההשקעה בחברה. יש נושאים של דילול ואנטי דילול, דברים שבעצם במילה אחת המשמעות שלהם זה שכל משקיע נוסף שנכנס לחברה, הוא מגדיל את כמות המניות. מי שבעצם מוכר מניות זה לא המייסד, אלא החברה עצמה. ולפיכך, אם המייסד מחזיק 10,000 מניות, ועכשיו רוצים למכור 10% למשקיע, אז אנחנו בעצם מגדילים את כמות המניות מעבר ל10,000, כדי לשקף את זה שבסופו של דבר יהיה למשקיע 10% מהסכום החדש שבעצם של המניות שיש בחברה, אוקיי? שזה טיפה יותר מ-11, זה 11 ומשהו, 11,100 ו-11 אם אני לא טועה. זה בעצם דילול, אוקיי? כי בן אדם שהחזיק 100% מניות, דוגמה מייסד, אחרי שנכנס משקיע ב-10%, המייסד, ההחזקות שלו דוללו ל-90%. ואז יש לי את מייסד א' שיש לו 10%. אם מייסד ב' נכנס גם כן ב-10%, אז המייסד דולל ב-10% נוספים, לא מ-90 ל-80 אלא ל-81, כי זה בעצם 10% מ-90, והמשקיע הראשון מדולל מ-10% ל-9, כי זה בדיוק 10% מ-10%, אוקיי? וזה כמו בבושקה כזה, שזה בעצם, ככל שנכנס עוד, כאילו נכנסים עוד משקיעים, אז בעצם זה מדלל, כלומר מפחית את ההחזקות של המשקיעים הקודמים והמייסדים. ובהסכם השקעה יכול להיות גם סעיף אנטי דילול, כלומר המשקיע אומר, אני רוצה שלא ידללו אותי במשך 3 ההשקעות הבאות, או משהו כזה. זה אפשרי, משקיעים מבקשים את זה, מייסדים מציעים את זה, אז זה יכול להיות אחד מהתנאים של העסקה, וחשוב להכיר את זה. מבחינת הגיוסים עצמם, יש אולי שווה לדבר על, לזרוק מילה על גיוס המוני. יש אפשרות לגייס בפלטפורמות אינטרנטיות כספים לחברה. בדרך כלל עושים את זה בפורמט שחוק הניירות ערך מאפשר, שזה בעצם פורמט של נגיד 35 משקיעים בשנה, או רכז הצעה, שמאפשר לגייס בכמות בלתי מוגבלת של אנשים, בתנאי שהסכום הגיוס הכולל לא יעלה על כמה מיליונים, 6 מיליון או 8, אם הסטארט-אפ עומד בתנאים מסוימים. יש כמה חברות בשוק שמפעילות את הפלטפורמות האלה, כשזה מעניין אותו יכול לפנות אליי אחר כך, ואני אתן לו קצת יותר אינפורמציה על זה.
כאן חשוב לבוא ולהגיד, אל תעשו לבד. נכון שאפשר לעשות הכל לבד, אבל גם טיפול שיניים אפשר לעשות לבד. זה אפשרי, אבל מאוד לא מומלץ למי שאין לו ידע וניסיון בתחום. אה, אם יש איזושהי סיבה למה שתעשו את זה לבד, זו סיבה צריכה להיות מאוד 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 מיוחדת, אוקיי? אל תעשו לבד, זה מאוד מאוד חשוב. מי שאין לו ידע נרחב בתחום הזה של העולם המשפטי של סטארט-אפים, זה פשוט אין סיבה לעשות את זה. במיוחד שיש יש היום גישה לכל מי שיכול ללוות בתחום הזה ברמה מאוד מאוד מקצועית. עכשיו, טוב, אז זה לסוף הנושא של גיוסים. יש שאלות בנושא הזה? מי שפספס, תהיה הקלטה אחר כך גם כן. אבל אם יש למישהו איזושהי שאלה ספציפית, אז גם עכשיו זה זמן טוב. כן. אז איך מרוויחים מהחברה, חברים? עושים את הדברים בדרך כלל לא לשם שמיים, כי אחרת אנחנו היינו עושים את זה בפורמט של עמותה. אה, אז איך מרוויחים מהחברה? יש בעצם שלושה דרכים. יש לנו קודם כל את ה... טוב, אני אגיד קודם כל את הדרכים, ואז אני אפרט על כל אחד. אז יש לנו תלוש, חשבונית או דיבידנד, אוקיי? קודם כל תלוש אנחנו מכירים, כל אחד עבד באיזושהי פיצריה או מקדונלדס או משהו כזה, כשהיה עסק קטן, או בעבודות הראשונות שלנו, זה משכורת פשוטה. אפשר לקבל משכורת מהחברה של עצמנו, זה אפשרי. הדרך לעשות את זה זה פשוט להגיד לרואה חשבון, מעכשיו אני עובד של עצמי. יש הסכם עבודה, נגמר הסיפור. החברה משלמת את המשכורת, מפרישה ביטוח לאומי, מפרישה מס הכנסה, פנסיות, הכל, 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 ומדובר במשהו שהוא מוכר לצורכי מס, ברמת החברה. זאת הדרך הראשונה. הדרך השנייה זה חשבונית. מה זה אומר? אתה או את עוסק פטור, עוסק מורשה, whatever, מה שאתם רוצים, אתם מגישים לחברה חשבונית, זה בעצם לעצמכם, אוקיי? אז פשוט משפטית זה לחברה, והחברה, מחשבון הבנק של החברה, סוגר את התשלום, כלומר, משלם לכם. הכסף עובר מהחשבון של החברה, החשבון של עצמכם, חשבונית עוברת לספרים של החברה, הרואה חשבון מקבל את החשבונית הזאת ומתייחס אליה כהוצאה לכל דבר. אין גבול בכלל, אין איזשהו סכום, לא לתלוש ולא לחשבונית, של כמה אתם יכולים לגבות מהחברה, למעט זה שאם תכניסו את החברה למינוס, אז זה יהיה קצת מוזר, אוקיי? כי אתם בעצם תיקחו כסף מעצמכם, בעקיפין. חברה, כמובן החשבון שייך לחברה, אבל בסופו של דבר, אם החשבון נמצא במינוס, אז יש ריביות, יש דברים, זה משהו שלא כל כך טוב לכם. הדרך השלישית בעצם לקבל כסף מהחברה, או רווחים יותר נכון, זה דיבידנדים, אוקיי? דיבידנד זה חלוקת רווחים, זה בעצם חלוקת רווחים או הכרזה על דיבידנד, זה פעולה משפטית ברמת החברה, שאומרת, שבה המנהלים של החברה, הדירקטוריון, דירקטוריון בעצם מחליט, אוקיי, יש לנו את כל בעלי המניות, יש לנו 100,000 שקל בקופה רווחים, אנחנו מכריזים שמתוך ה-100,000 שקל, 30,000 שנמצאים בקופה, יחולקו לבעלי המניות, כל אחד על פי כמות המניות שיש לו, באופן יחסי. זה יש לו 10%, הוא יקבל 10% מה-30. זה יש לו 75%, הוא יקבל 75%. זה יש לו 3%, הוא יקבל 3%. דיבידנד זה בעצם שוויוני, אי אפשר לקבוע שנגיד יוסי לא יקבל, אין דבר כזה. דיבידנד הוא חייב להיות שוויוני, אחד לאחד. חשבונית לא, תלוש לא. הם יכולים להיות רק למנהל, או רק לדוד, או רק ליוסי. זה יכול להיות ליוסי 20,000 ודוד 15. זה יכול להיות מה שאתם רוצים, מאוד גמיש, דיבידנד זה שוויוני לחלוטין. אוקיי? אז זה בעצם איך מרוויחים מהחברה. יש לנו בעצם נושא מאוד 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 חשוב בתחום של
סטארט-אפים ותמרוץ, מתן תמריצים בעצם לעובדים שלנו, וזה הנושא של אופציות, אופציות לעובדים. מישהו מכם שמע על אופציות פעם? אי פעם באיזשהו תחום? אוקיי? אז אני אגיד ככה בצורה פשוטה, בצורה מאוד מאוד בסיסית נקרא לזה ככה, שאופציות זה סוג של מניה, אפשר להגיד. למעשה אופציה זה זכות לקבל מניה, זה לא המניה עצמה, אלא זה הבטחה לקבל. זה אומר בעצם שאם אני מחזיק אופציה, אני מחזיק את הזכות לקבל מהחברה, מתי שאני רוצה או בתנאים מסוימים, מניות, שזה כמו שאמרנו, חלק מהזכות בעלות על החברה עצמה. עכשיו, למה אופציות ולא מניות? כי כשאנחנו נותנים אופציות למישהו, אנחנו נותנים לו את הזכות לקבל מניה, אבל למניה יש כמה דברים שלאופציה אין. למניה יש את הזכות לקבל רווחים, שלאופציה אין. הרי אופציה זה הזכות לקבל מניה, אוקיי? אז זה לא מניה עצמה. לפיכך, מי שלא מחזיק את המניה, אין לו זכות לקבל רווחים. ומי שמחזיק אופציות, אין לו זכות להצביע גם כן, אוקיי? על החלטות שמתקיימות בחברה. אין לו say בעצם בחברה עצמה, והסיבה בעצם כאילו, זאת בעצם הסיבה שנותנים אופציות ולא נותנים מניות לעובדים. אפשר לתת להם מניות, למי שבעצם יש לו, עשה את המשא ומתן עם העובד, או שזה לא יהיה, ומחליט לתת לו מניות, זה בסדר גמור, זה פשוט מה שאפשר להגיד הוא פחות מקובל. זה נועד לתמרץ את העובדים, דוגמה להישאר יותר זמן בחברה. במקום, נגיד אם אנחנו יודעים שיש איזשהו מישהו מאוד מאוד קריטי לחברה, ה-CTO שלנו, מישהו שבעצם מפתח את הטכנולוגיה של החברה, אנחנו רוצים שהוא יהיה איתנו איזה 3 שנים, נגיד, ואנחנו חוששים שזה לא יסתדר. אז אנחנו אומרים שבסוף השנה הראשונה הוא יקבל 1% מהאופציות כלומר, אופציות שמהוות 1% מהמניות החברה. בסוף השנה וחצי הראשונות הוא יקבל עוד 0.5%. בסוף השנתיים הוא יקבל עוד 0.5%. סך הכל שנתיים הוא יהיה, 2%. וככה בשנתיים וחצי עוד 0.5%, ובשלוש שנים עוד 0.5%, סך הכל 3%. זה מתמרץ אותו בעצם להמשיך לעבוד בחברה. סיבה נוספת שנותנים אופציות לעובדים, זה בגלל התזרים. אין תזרים. כשאין תזרים, מזומנים, אין איך לשלם למישהו, אז הוא לא עובד שלך, הוא יותר נותן שירותים, קוראים לזה. הוא משתתף ברווחים העתידיים של החברה, במידה ויהיו, אם לא, אז הוא נושא בסיכון הזה, והוא מקבל אופציות, הרבה גם. זה יכול להיות 10%, זה יכול להיות 20%. בעצם אופציות, מתן אופציות למייסדים הראשונים של החברה, אם הם לא המייסדים פר סה, אלא מישהו שיצטרף אחר כך, ויש לו מה לתרום לחברה בענק, אבל לא כמו המייסד עצמו, כמו שאמרתי, נגיד 10% או 20% מההחזקות בחברה, וכן רוצים לנעול אותו לפרק זמן ארוך, פשוט נותנים לו אופציות. אוקיי? זה מאוד מקובל, לסטארט-אפ בדרך כלל אין מספיק כסף כדי לשלם משכורות, וזה גם, אפשר להגיד שזה אחד הדברים שהכי הורסים סטארט-אפ, בגלל שלהעסיק עובדים זה מאוד מאוד יקר, וכל שקל שיש לסטארט-אפ הוא צריך אותו בהתחלה. בנוסף לאופציות, יש להענקת אופציות לעובדים, יש כל מיני מסלולי הקלות במיסוי, במס הכנסה, כל מיני דברים כאלה. מעבר לזה שלמיסוי באופן כללי יש איזשהו יתרון מס בניהול של חברה, אבל יש ספציפית לאופציות עובדים שנותנים אותם. זהו, אנחנו לקראת סיום, כמה טיפים אחרונים שאנחנו נדבר עליהם. אז דבר ראשון, בעצם
אחד מהטיפים, נקרא לזה, המאוד מאוד קריטיים, זה אם אתם מקבלים חוזה השקעה או מקבלים כל חוזה אחר, תעשו עליו בדיקה משפטית, כלומר, תקבלו מישהו או תמצאו מישהו שייתן לכם בדיקה משפטית על החוזה שאתם מקבלים. בדיקה משפטית יכולה להיות בשתי רמות, יכולה להיות רמה אחת שמזהה את הסכנות המשפטיות עבורכם. סיכון משפטי זה בעצם אומר שיכול להיות שהחוזה פתוח לטובת הספק או לטובת המשקיע או לטובת העובד או מי שאתם רוצים לעבוד איתו, יכול להיות שזה לקוח גם כן, ויכול להיות שאתם פשוט לא קוראים את האותיות הקטנות, אתם כדאי מאוד שיהיה לכם מישהו שיקרא את האותיות הקטנות האלה בשבילכם ויזהה את הסיכונים האלה. הבדיקה המשפטית ברמה היותר מעמיקה, זה בעצם בדיקה משפטית שהיא כוללת גם שכתוב, כלומר עריכה מחדש. בדרך כלל זה חוזה שאתם מקבלים שהוא פתוח, הוא בוורד, ואז בעצם אפשר לעבוד עליו, להכניס סעיפים, להחליף מילים, לשנות, להיות מאוד מאוד גמישים איתו. זאת בעצם העבודה הטובה ביותר על חוזה שאתם יכולים לקבל, וזה מקובל לפעמים לקבל חוזה בפורמט וורד ולבקש ממי ששלח אותו שיעביר פורמט, נלך עוד פעם ונגיד מחדש, זה מקובל לקבל חוזה בפורמט PDF ולבקש ממי ששלח אותו שישלח פורמט וורד כדי שהעורך דין שלכם יוכל לעבור עליו ולתקן מה שצריך או להוסיף מה שצריך. מאוד מאוד חשוב, מאוד שווה, זה עובד ברוב המקרים. ומה שאתם בעצם עושים בבדיקה המשפטית הזאת זה מגנים על עצמכם. אז זה טיפ אחד. טיפ שני זה מנטורינג. זה אומר שתרגישו חופשי להתייעץ עם מישהו שעבר את כל מה שאתם עוברים, או שראה סטארט-אפים בכמויות. זה מאוד מאוד חשוב, כי השלבים של הקמת סטארט-אפ הם די דומים לשלבים של הקמת עסק, אוקיי? בסופו של דבר העסק הזה צריך מימון, הוא צריך לענות על צורך מסוים, צריך לנהל את התקציב, צריך לנהל את הצוות, לנהל את השלבים, אז זה מאוד מאוד מומלץ להתייעץ עם מישהו שעבר את מה שאתם עוברים, מישהו שאתם יכולים לסכם איתו אפילו, שתוכלו להתייעץ איתו בתמורה כלשהי, לצורך העניין, זה לא חייב להיות אפילו בכסף, זה יכול להיות בכל מיני דרכים אחרות, יש כאלה שפשוט אוהבים לעזור. אז להתייעץ עם מישהו שעבר את מה שאתם אומרים, זה ממש ממש חשוב. זה יכול לחסוך לכם הרבה כאבי ראש. נושא של מתי עושים מה. אז בתחילת הדרך לא ממש חייבים לרשום את החברה, כלומר להקים אותה. אפשר טיפה לפתח את הרעיון, אפשר טיפה לעשות דברים אחרים. הסכם מייסדים כן עושים בתחילת הדרך. אם יש לכם יותר ממייסד אחד, אתם לא היחידים בעסק, זה דבר הראשון שעושים, אוקיי? זה משהו מאוד מאוד חשוב. אמרתי את זה מההתחלה, אני אומר את זה בסוף, זה חשוב. זהו, זה בגדול כל הנושאים שרציתי לדבר עליהם. אני רואה שאני מדייק על הדקה אפילו, של מה שחשבתי להקדיש לוובינר הזה. יש למישהו שאלות, פידבק או משהו שהיה רוצה להגיד או לשאול? היי תמיר, שמי עידן, רציתי להגיד שהיה מאוד מעניין, נהניתי להקשיב. זהו, יש לי שאלה, את האמת שאני בכלל לא מהתחום, כאילו, אני מאוד מתעניין, יש לי כמה רעיונות בראש, אבל כאילו, איך אתה שם את עצמך בסביבה כזאת של נטוורקינג, כמו שאמרת, או שנגיד יש לך רעיון, אבל אתה לא יכול לפתח אותו בעצמך, אז איך אתה מגיע לנקודה הזאת שאתה יוצר קשר עם אנשים? תודה. אז בגדול יש כל מיני פורומים, זה ממש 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 עושה לנו את הוובינר סימטרי,
כי בתחילת הוובינר, מי שדיבר פה היה גיא גלנטי, שמנהל את הקהילה של יזמים עבור יזמים. כן. אז קהילה כזאת היא דבר אחד שאפשר להשתמש בו. יש כל מיני מיטאפים של סטארט-אפיסטים, יש כל מיני, איך זה נקרא, כנסים כאלה שעושים גם כן מדי פעם, כן. וראיתי אנשים שעושים נטוורקינג גם בלינקדאין, אוקיי? יש אתרים ייעודיים לסטארט-אפים כמו Crunchbase, שאפשר לעשות בהם נטוורקינג, וזה בגדול נראה לי שעונה על השאלה. תגיד לי אם כן. כן, עונה מאוד, כן, תודה רבה. ותודה רבה גם ממני, אורן. שמעתי רק את החלק האחרון של ההרצאה, נשמח להקלטה, אבל זה מעניין ורלוונטי. תודה רבה. בשמחה, בשמחה. אה, כמו שאמרתי, אפשר לדבר על זה גם 4 שעות, אבל זה פשוט ככה, רציתי לתת לכם את המעטפת של ממש הדברים שהם הכי הכי בייסיק שיש, שתהיה הבנה מהמם. בסיסית, working knowledge, שאפשר יהיה לעבוד איתו, שתבינו מה צריך ומה מיותר כמובן. תודה. עידן, לא יודע אם זה רלוונטי, אבל היות ושאלת, אני גם אציע את עצמי. אני, אה, יש לי ככה 25 שנות ניסיון CTO, כאילו, שותף טכנולוגי בסטארט-אפים, ולאחרונה, בשנתיים האחרונות, אני עושה מעין שירות כזה של CTO as a service, זאת אומרת, עוזר ליזמים בתחילת, ככה, לפני הגיוס, להקים איזשהו משהו טכנולוגי ראשוני, אבל בצורה של תשלום. אז אם זה יכול להיות רלוונטי, אז אפשר לדבר. אוקיי, בסדר, רשמתי כן. לפניי. אז מהמם. תודה רבה לכם שהשתתפתם, תודה על הפידבק. אני מאחל לכם שיהיה לכם לילה טוב ושקט וסופש נפלא. תודה רבה, היה טוב. תודה רבה, ביי, לילה טוב. להתראות.